It's my life. וואי, תראה. אני רציתי שתראי תרוממות, את מבינה? ברוב של עבודה טובה, אני רוצה שתראי תרוממות, איך זה נראה ואיך מטפלים בה. אבל אין פה לצערי, לא מבינה איך אני אומרת לצערי. לא, לא לצערי, איך לשמחתנו. נכון, אבל מה יקרה אם לקוחה ממישהי אחרת מגיעה אלייך, ובמילוי, ווואי, ואת רואה את כל הסיפור להם מתרוממות, את חייבת לדעת איך מטפלים בזה. אבל אחר כך, כשאת עושה על יד, כן, זה כיף. את שולטת בזה. זה ההבדל, שאני לא רוצה לעבור שלב, אף שאני לא שולטת בזה. איך היא מתה על שליטה. את עושית הכל עם הפצירה, ואת לא צריכה יותר להתאמץ. אבל לא לשכוח להוריד את כל ה... את שמות? להוריד, את רואה את כל זה? את כל זה צריך להוריד, כאילו הדבקתי טיפס, ולהוריד את זה לאפס. וגם לקצר. כן. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. ברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. היום אני רוצה לדבר איתכם על שני דברים. לפני שאנחנו עוברות לסרטון, הטיפ שלי למריחת פרנצ' דאק. ההודעה הראשונה היא ככה. הרבה מכן כותבות לי בפייסבוק ובהודעות פרטיות בפייסבוק, ב-SMS'ים, בוואטסאפ, בטלפון, ביוטיוב, באתר שלי, ואני נורא נורא שמחה. אני מאוד מאוד שמחה, כי זאת המטרה שלי באמת, לעזור לכולכם, לאו דווקא כאן בערוץ בסרטונים, אלא באמת, אם אתם נתקלות בקושי, הרבה מכן מתקשרות לפני שמגיעה לקוחה. הרבה תודה, הרבה, אני כל כך שמחה שאתן כותבות לי, כי בעצם אני מקבלת המון כוח לעשות עוד סרטון ועוד טיפים ועוד שיטות ועוד טכניקות, כי אני באמת מבינה שאתן מעוניינות ואתן זקוקות לזה. אבל כאן מגיעה באמת ההודעה שלי. בגלל שאני אחת, נורא קשה לי להתחלק ברשת בכל האתרים. אני מגיעה אחרי יום עבודה בשבע בערב, ואני מסיימת, מגיעה 7:30, 8 הביתה. ואחרי שאני טיפה נחה, אני מוצאת עצמי יושבת בין 2-3 לענות לכל ההודעות. לפעמים אני מקבלת קרוב ל-40 הודעות פרטיות רק בפייסבוק, בוואטסאפ לאורך כל היום, ב-SMS'ים, ביוטיוב. אין לי שום בעיה לשבת ולענות על כולן במקום אחד מרוכז. הקושי הזה להתחיל לעבור בין אתר, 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 נורא מקשה עליי. והרבה יותר קל לי אם זה יהיה כאן ביוטיוב, בערוץ, מתחת לכל סרטון יש אפשרות לתגובות. אתן יכולות לשאול מה שאתן רוצות. אני עונה לכולן. גם מישהי שרושמת לי תודה, אני רושמת לה בכיף ובאהבה. זאת אומרת, אין מישהי שלא מקבלת התייחסות, ואני מקווה שיהיה לי תמיד את הכוח לענות לכל אחת, כי כל אחת מכן לוקחת את הזמן וכותבת לי, אין מצב שאני לא יענה לה. לכן אני מאוד מאוד אשמח, אם אתן באמת מבינות, רק לכתוב לי כאן ביוטיוב, ובשמחה אני עונה לכולכם. ההודעה השנייה, אני רוצה ככה להיות עדינה. אני אדבר על עצמי ואני אסביר אותה. לפני 12 שנה סיפרתי לכם שאני לא כל כך יודעת לעבוד. בעצם לא ידעתי לעבוד בכלל. הכל התרומם, הכל נשבר, הכל התקלף, חבל על הזמן. אבל היה לי מאוד קל להאשים את החומרים. החומרים לא בסדר. לא יכול להיות, אני למדתי, אני עושה מה שכתוב, מה שהראו לי, וזה מתרומם וזה מתנתק, משהו לא בסדר בחומר, אני אחליף חברה.
וזה משהו שבאמת אני רוצה שתקשיבו לו, כי, ותבחנו את הדברים אצלכם, כי זה מאוד קל להאשים את האפקה ואת הנוזל ואת הדבק ואת הלק ג'ל ואת הטופקוט, שהכל מתקלף והכל מתרומם והכל מתנתק והכל נשבר, וזה ממש לא ככה. כי אם יש בנות שעובדות עם המוצרים והן מרוצות והחומרים טובים להם, לא יכול להיות שלכן זה לא יהיה טוב. לא יכול להיות, אין מצב כזה. סתם דוגמה, אם אני מראה כאן על לק ג'ל ואני מראה איך הלקוחה חוזרת אחרי חודש, אני מצלמת את הפנים שלה כשאני עושה לה את העבודה, ואני מצלמת את הפנים שלה כשהיא חוזרת אחרי חודש, ואני מראה את הציפורניים, אין מצב שהחומר הזה לא טוב. אם אתם קניתם אפקה, יושבות אצלי בנות כאן בסדנאות פרטיות, בהשתלמויות לשיפור בנייה, והן מוציאות מהתיק, חלי תראי את האפקה, תראי את הנוזל, תראי את הלק ג'ל, אני לא מסתדרת. יכול להיות, יש כאן הבדל, יכול להיות שאתם לא מסתדרות עם החומר כי הוא מהיר מדי ואתם לא מספיקות לאבד אותו על הציפורן, יכול להיות שקניתם ג'ל והוא קשה מדי. אגב, אני אפתח בסדרה של ג'לים, אני הבטחתי לכם הרבה, כי יש משמעות לכמה ג'לים בארץ ובחול, ואני לא אוהבת סוג אחד של ג'לים שהוא מאוד, הוא מאוד קשה, הוא מאוד צמיגי, הוא מאוד קשה לעבודה, לא עובדים עם זה, אני לא ממליצה על זה. אז כשבנות מוציאות את הקופסאות ומראות לי חומרים, אז במרבית המקרים אני אקנה את שלך, כי בואי תראי את שלי, שלי לא טוב. אני תמיד אומרת, לאו דווקא זה קשור לחומרים, יכול להיות שזה קשור גם לעבודה. אם אנחנו לא יודעות טוב לעבוד עם החומר, מן הסתם לא, זה יתפרק, זה לא יישאר, זה יתקלף, זה יסדק. צריך לדעת לעבוד עם החומרים. זה לא פשוט ללכת ולהגיד, החברה הזאת לא בסדר, החומר הזה לא בסדר. זה ממש ממש לא נכון, ואני ממש רוצה שתשבו ותבחנו את זה. אם קניתם איזשהו מוצר היום, אתמול, לפני חודש, מאיזושהי חברה, ואתם חושבות שהוא לא טוב, תבחנו את הדברים. זה לא שהוא לא טוב, יכול להיות שלכם לא נוח לעבוד איתו. זה יכול להיות כמו במקרה הזה של הג'ל, זה יכול להיות עם אפקה ונוזל, שזה מתייבש מאוד מאוד מהר. למשל, יש אפקה של איזיפלו, שאיזיפלו באמת צריך יד מקצועית, יד מאוד מהירה. אני לא הייתי יכולה להדגים עם אפקה של איזיפלו בסרטונים, כי אני עובדת מאוד לאט, אני מדברת, אני מסבירה לכם, גם הלקוחה שלי יושבת מולי, אני לא יכולה לעשות מה שאני רוצה, זה לא טיפסים. ואני צריכה להסביר, וכשאני מתחילה לעבוד איתה, אני כבר מתחילה להתבלבל, אני צריכה מהר לעצב את החומר, הוא מתייבש לי מאוד מאוד מהר. אז יש המון המון סוגים, יש המון המון דברים. אני לא רוצה שאתם תשבו ואתם תהיו מתוסכלות, ואתם תגידו, אוקיי, החומר הזה לא טוב, אני אקנה אחר, ואתם סתם מבזבזות עוד כסף. לא רוצה שתהיו בכיסא שלי לפני 12 שנה, שאני הייתי טיפשה, אני לא ידעתי לעבוד ואני תמיד האשמתי את החומרים. היום למשל, יש את הלק ג'ל, אני שומעת הרבה מאוד בנות, הלק ג'ל הזה לא טוב, הלק ג'ל הזה לא טוב, זה לא נכון. לא כל לק ג'ל הוא לא טוב, זה מאוד מאוד תלוי גם בלקוחה עצמה, יש כל כך הרבה מאוד סיבות. אני משתדלת פה בסרטון באמת להוריד כל פעם סרטון עם עוד טיפ, עם עוד נושא, יש המון המון נושאים. ואני מאוד שמחה שיש לי מלא סרטונים, יש עכשיו קרוב ל-20 סרטונים כבר בעריכה רק, ואני כל הזמן ממשיכה ועושה עוד סרטונים ועוד הסברים. אבל אני באמת באמת רוצה שתעצרו רגע ותחשבו אם באמת החומר לא טוב, או שקשה לי לעבוד עם החומר הזה. אולי אני צריכה ללמוד לשפר את העבודה שלי, אולי אני אחפש חומר אחר, אבל לא שהוא לא טוב, אין דבר כזה לא טוב. זה מאוד מאוד חשוב לי שאתם תבחנו את הדברים. טוב, אז אנחנו עוברות לסרטון. הפעם אני רוצה לתת לכם את הטיפ שלי למריחת פרנץ'. זה לא חייב להיות פרנץ' לבן, זה יכול להיות גם פרנץ' צבעוני. העניין הוא שזה לא פרנץ' על ציפורן רגילה, שהקצה החופשי שלה יוצא החוצה אפילו קצת, אין לי פה הרבה ציפורניים בשביל להראות לכם, אבל בואו נגיד הציפורן הזאת שהיא קצרה ומגיעה אליכם לקוחה, ואתם צריכות לעשות לה פס עדין, עדין, עדין ודק. אז נכון שאנחנו מכירות את המכחול ליינר או מכחול
שלי למשל, שהוא טיפה יותר רווה, ואנחנו עושות את הפרנץ' יפה, ודעתי יש המון שיטות וטכניקות לפרנצ'ים, אבל אני רוצה לגעת בפרנץ' עם הבקבוק, עם המכחול העווה של הבקבוק, שאני פשוט, זה בלתי אפשרי בעיניכם לעשות איתו פרנץ', כי אני רק לוחצת עליו והכל נוזל, ואז הפרנץ' לא יוצא מדויק, וחלק נשפך על האור, ואז גם נוצרה לי גבשושית כזאת, אם אתם מכירות אותה, שהפרנץ' פה מאוד מאוד עווה יחסית למשטח שיש לפני. אז אני באמת רוצה להראות לכם את הטכניקה שלי ואת השיטה שלי לעשות פרנץ' דק על ציפון קצרה. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. הרבה שאלו אותי לגבי פרנץ' בג'ל, אז אני בדרך כלל לא עושה עם לק ג'ל פרנץ'. לדעתי הלק ג'ל מתאים יותר למריחה על כל הציפורן, אבל אם לקוחה למשל אוהבת גוון, אני לוקחת את הצבע ואני משתמשת בו כמעט לכל האצבעות. אני לא רוצה שהפרנץ' שלה יהיה גבוה ועווה. לכן מאוד מאוד חשוב, רגע מאמי, שנייה ככה, לכן מאוד מאוד חשוב למרוח אותו מאוד מאוד עדין. תסתכלו, אם אני עכשיו מסתכלת על הציפורן, יש כאן, לא רואית, יש כאן שתי שכבות של פרנץ', תסתכלו איזה דק זה, אין כאן אובי. לכן מאוד מאוד חשוב כשאתם עובדות עם לק ג'ל והחלטתם לעשות פרנץ' ללקוחה, לא למרוח הרבה. מה שאני עושה, אני ממש ממש מוציאה, ממש מוציאה, וזה כמעט מספיק לי ל-4-5 אצבעות, ואני מקבלת את הגוון האטום. אני לא צריכה למלא את הציפורן בג'ל, ואתם זוכרות שאני הסברתי, ברגע שהג'ל יהיה עווה, ה-UV לא מייבש אותו, ולכן זה מתקלף ללקוחה. אז ממש ממש תקפידו, תסתכלו. זה הגוון של הפעם הראשונה. אתן רואות, הצבע של הלק ג'ל הוא לא אטום. לא צריך הרבה. אני ממש ממש מוציאה, נתי תעשי זום, אני מוציאה ממש, ממש זה לא מצחיק, אני מוציאה, יואו, כל הסרטון הזה גמגומים, אני ממש ממש מוציאה ואני מורחת, תסתכלו, תראו, כבר יש לי תאטום, אז לא צריך הרבה, ואז גם אתם בטוחות שזה לא יתקלף. תראו כמה זה דק, כמה שיותר דק. לא רק שזה נראה אסתטי, מבחינה מקצועית זה גם לא יתקלף. אז אני אמשיך, ונתי תוכל להתפנות ללקוחות, כי היא זאת שמחזיקה את המצלמה, ואני אחזור לכם, אני רק אראה לכם את הפיניש, כי הלקוחה גם רוצה פס כסוף על זה. היי בנות, אני רוצה לדבר איתכם לפני שאנחנו מתחילות בסרטון. אני יודעת שאני אחפור לכם גם שם על זה, אבל מאוד מאוד חשוב לי לחזק את הביטחון שלכם